הגלגל הזה? זה להתגלגל חזק. קדימה, בוא נעשה להם מטאור ובום! וואו, איזה מטורף! אוקיי חברים, קרה משהו, והנה זרבדוס. אנחנו הולכים עכשיו להשמיד אותו והוא הביא לנו 30 כדורים. אז בואו נשמיד אותו. קדימה! שטום! זרבדוס! אני הולך להרוג אותך. מטאור! אוי לא, והרגו את זרבדוס! יש, אנחנו הרגנו אותו. יש לכם, אנחנו מזים את 30 כדורים. אנחנו הולכים לעשות את זה. הולכים לעשות את זה. הולכים לעשות את זה. הולכים לעשות את זה. יש. קדימה. אנחנו השמענו להם. אוקיי, אז בוא נלך על זה. וכדורים. הנה זרבדוס, הוא אומר לנו שאם אנחנו נזה. עכשיו אין את זה יותר, וואי. טוב, בוא נראה פה את השואו, הבאנו 7 כדורים, ו7 הכדורים זה די טוב. למרות שאנחנו מובילים ועוד דקה נגמר המשחק. אוקיי חברים, חייבים לעשות את זה. 13 שניות של המשחק. 4, 3, 2, 1. ניצחנו. בוא נראה אם ניצחנו. בוא נראה. אנחנו הסגולים. בוא נראה. ניצחנו. וואו, איזה גרועים. הנה אני שם בצד. וואי, אוקיי. אומייגאד, עליתי לבל 8, בואו נשמור. וואו, אנחנו תכף עולים עוד לבל. אוקיי, בואו נעשה את זה, אחי. ניצחנו. מה זאת אומרת? אנחנו ניצחנו, אחי. קיבלנו 500 מטבעות ואת זה. אני יודע מה זה. אוקיי, אנחנו קרובים לזה, אבל קיבלנו את זה. וזה אומר ש... יש לנו משימה. בייבי. יש לנו 2 משימות. זה הדבר הנכון לעשות. יש לי 12,000 מטבעות. ואם אנחנו רוצים לנצח כל משחק, אנחנו צריכים רק דבר אחד. את הדמות הזאת. ואיך אנחנו אמורים לקבל את הדמות? אתם תראו. 3, 4 בום. הנה הדמות. בואו ננסה לקבל אותה. ובשביל לקבל את הדמות הזאת, הנה היא. ממש ככה. ובשביל לקבל אותה. בשביל הכל. צריך 15,000 מטבעות. ומה חסר לי? עוד 2,325 מטבעות. איך אני מרוויח פה מטבעות? בואו נראה. זה הדמות האלה. בא לי לקבל את הדמות הזאת כי היא אחת הטובות, או שאני מעדיף את מיוטו. תרשמו לי בתגובות מה לקחת, או את מיוטו, או את מיו, שהוא לא יודע איפה הוא, או את מיו שהוא יש פה אותו, או אותו שאני יכול לקחת אותו עכשיו. אתם יודעים מה? נראה לי ניקח אותו. אני לא יודע, אני יכול. ואם אני יכול אז אני יכול. הנה תראו, אני יכול לקנות אותו ב12,000 מטבעות. תרשמו לי, או לקנות אותו, או לקנות את איפה זה? את מיו שהוא ל15,000, או לקנות את מיוטו שיש 2 סוגים, מיוטו X או מיוטו Y, אני לא יודע, מה שתגידו לי. או שניקח אותו שהוא די טוב, שהוא אנחנו צריכים 15,000 בשבילו. הנה תראו אותו, 15,000. אני רוצה לקבל אותו ממש. יש לי רק 5 דמויות. את פיקאצ'ו שאותו מקבלים בהתחלה, את וינזור, את שריזרד, אותה שמקבלים אותה ביום השני של המשחק,
אותו מקבלים עדיין לא קיבלתי אותו כי עוד 2 ימים הוא ייעלם לי ומקבלים אותו מהמשימות. אותו מקבלים מהגביעים. אותה לא קיבלתי אותה מזה. ועוד 2 ימים היא לא תהיה שלי כבר. או שהיא תהיה שלי. אני לא יודע. זה הוא עדיין לא יכול לקבל אותו בכלל. את הג'יגליפאף הזה. ואותה אני גם לא יכול. ואותו אני יכול. כמה היא עולה? היא עולה ספציפית 13,000. כמה היא עולה? היא עולה ספציפית 10,000. למשל אפשר לראות. ופה למשל הוא עולה 15,000. ובשביל זה אני צריך עוד 2,000. אז תרשמו לי בתגובות מי לקחת. או שתרשמו לי גם מאחד מהם. למשל יש לכם פה את אותם שהם החדשים שיצאו לפני כמה זמן. אותו את גרדוס למשל, אותה. ויש פה עוד הרבה. אתם יכולים לעצור את הסרטון ולראות מי יש פה ותרשמו לי בתגובות מי לקחת. גם רשום למטה כמה הוא עולה. לי יש 12,675 מטבעות. אז אני יכול לקנות הרבה דברים פה. אם אתם רואים ממש הרבה מאוד. אתם מבינים? אני יכול לקנות פה ממש הרבה. יש לי פה את כל הכתומים, את כל הסגולים, את כל האדומים, את כל הירוקים, את כל הכחולים, וזהו. אז תגידו לי מי לקחת ממש, כי אני רוצה לקנות אחד מהם. נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי. טוב, אז בואו נעשה דבר אחרון לפני שאנחנו נסיים את הסרטון. בואו נחשוב. הסרטון אמור להיות בכללי 15 דקות. ויש לנו עוד 10 שניות לעשות משהו. אז בואו אני אראה לכם את זה, שזה אני יכול לקבל פה הרבה דברים.